גן יכולה לצאת למתפרצת שלה, שרפר מקבל את הכדור והולך מחוץ לקשת וזה קור. משחק. יואל. שלוש שניות. נותן את הזריקה לשרפר. פעם שנייה וזה טוב. שרפר הגנה של חולון רעה מאוד. יואל חדר לצבע. חברים שלו חייבים לחפר על הירידה שלו. אני... אני חושב שאולי אפילו צריך לעשות עבירות כדי לעצור את השקף של חולון. תקופות של חולון קצרות, כי לי מיקי דורסמן מסתיר את המשחק. לצד השני רמת גן, יש לנו מבט חופשי כדי לקרות. יש מוניטור, אתה יכול לפעמים להשתמש במוניטור או איתו. שרפר, עם עוד שתי נקודות. יש להם סק עם שני גארדים זרים. הרבע. ומיקי דורסמן עשה התאמות להרכב של פורוורדים גם. לא! חמש משבע, שרפר. מחנון, הוציא את זה לשרפר. עושה את זה בצורה ומקלו. חבי, וכשאני מדבר איך מאבדים יתרון, זאת הדרך. הרי לשתי הקבוצות יש מעל ארבע עבירות קבוצתיות. במקום ללכת לתוך הצבע, קיבלנו פאזל מצד שני. אבל הוא כל כך פתוח ביכולת למסירה כזאת. זה שחקן גבוה עם גוף כזה. קצת לו מסירה חדה מעל הראש לתוך החזה. יואיק, שרפר. ארבע שניות, רמת גן. שרפר לוקח את הזריקה וזה טוב! שרפר יוצר לעקרו מצבי קליעה יותר טוב מיואן.